היוש, וברוכים הבאים לעוד ולוג בצל הקורונה. כמו שאפשר לראות, אני עכשיו עם מסכה, והחלטתי לצלם לכם קצת ולוגים מחיי היום יום, בזמן שאני מנסה להסתגר כמה שיותר בבית. אני כן יוצאת טיפה, אבל מה שלא נחוץ אני מעדיפה להישאר בבית. אז אמרתי שברור שנעביר את הימים האלה ביחד, ימים קשים לכולנו שנקווה שיגמרו במהרה. אז אני בדיוק מנסה מסכה חדשה של חברת SR Cosmetics, יצאתי מהמקלחת, אז ככה קצת טיפוח לאור, להרגיע אותו, כי באמת לחץ מאוד מאוד משפיע על אור הפנים שלנו, אז חשוב ככה לשמור עליו ולדאוג לו ולטפח אותו, גם את הנפש, חשוב מאוד. זהו, אני האמת הגעתי להורים שלי כי לא בא לי להעביר את הזמן הזה לבד, ואחותי פה ואחיין שלי פה, כמו שסיפרתי לכם, טל כן בעבודה כרגע, נכון לעכשיו, אני מאמינה שזה ישתנה בימים הקרובים, אבל בינתיים אנחנו פה, גם אח שלי פה, תכף אני אלך לראות מה עם השיעורים שהוא אמור לעשות, הם לומדים באופן מקוון, גם אני התחלתי ללמוד באופן מקוון, זה סיוט, זה ממש לא כיף. וזהו, יש לי איזה 10 דקות להיות עם המסכה, ואני אחזור אליכם עוד מעט. זהו, שניה, הגיע הזמן ללכת. בטח ראינו שאתה דקה אחת. זה יותר מדי. אני וג'ן רואות סדרה של פרק של 45 דקות כבר שעתיים וחצי. התחלנו לראות לוציפר, שהאמת שאני שמעתי המלצות על הסדרה הזו, ואני שמחה שלא ראיתי את זה עד עכשיו, כי עכשיו יש לי מה לראות כשאני בבית, כשכולנו בבית. אז אם מישהי מחפשת סדרה, אתן יכולות בהחלט לראות. אנחנו, כמו שאמרתי, רואות כבר פרק של 45 דקות שעתיים, אז תאחלו לנו בהצלחה שנסיים את הפרק הזה היום. כי קים כבר מתחיל לפקוט, ויש לי הרגשה שאנחנו נסיים את הפרק הזה מחר. היי, יש לי יום 2. קודם כל, אני רוצה להראות לכם שבטעות דפקתי לעצמי את המחשב נייד בפה. ועכשיו יש לי פה שטף דם, זה מאתמול. קים, שקט! אני מנסה לצלם ולוג! בקיצור, אני רואה פה את הסטורי של ניקול ריידמן, ופתאום מה אני רואה? בורש! עכשיו, מי שרוסי או אוקראיני או כל הסגנונות האלה, ודאי יודע מה זה, זה מרק סלק וזה מה זה טעים, וישר בא לנו, אז אנחנו עכשיו הולכות לשאול את סבתא שלנו אם יש לנו מצרכים בבית, וככה נגיד לה שממש בא לנו מרק, ואז סבתא תכין תוך שעה. הכל באהבה, כן? אבל היא פשוט מפנקת אותנו כל הזמן, אז אנחנו פה עם דייזי, שכל היום באה להביא לי את הצעצוע שלה, בוא נזרוק לה. דייזי! כל הכבוד, חיים שלי. אז אתם זוכרים שלפני 3 דקות אני אמרתי לכם שאנחנו רוצות בורש, אז שימו לב, סבתא שלי בפעולה. הנה, מתחילה ההכנה. כבר מה יש פה? תפוחי אדמה. ויש לנו פה בצל, גזר וסלק. והוספנו גמבה, עגבניות שהיו במים חמים וקצת רסק. ימי! ונותנים לזה להתבשל טוב טוב. טוב, עכשיו בישלנו במים של תפוחי אדמה את כל הירקות שראיתם על המחבת. ומוסיפים את הכרוב שחתכנו מבעוד מועד, מוסיפים הכל, והכרוב סופח בעצם את הטעמים, והוא סופח גם את המלח, אז צריך לטעום, כי בדרך כלל צריך להוסיף עוד. ועכשיו מוסיפים ירק חתוך, והמרק מוכן. תספרו לי אם גם אתן מכינות מרק. אני אוהבת לאכול את זה עם שמנת, יש כאלה שאוהבים עם מיונז וכאלה, זה צמחוני,
יש כאלה שעושים את זה עם אוף, אני מעדיפה צמחוני, כי אני לא אוכלת ביחד. והנה דייזי, כבר גם רוצה קצת מרק. היא הראשונה להגיע לשולחן. ואני מחכה לאחותי. חיים שלי. רק שתדעו שלהיות עם תינוקי בבית זה מעביר ממש את הזמן. כאילו הימים עוברים לי ממש מהר. וזהו, אני... אוי, עשית גרפס, חיים שלי. כן. אז אני איתו לפעמים בבוקר, שאחותי תישן קצת, שהיא איתו בלילה. טוב, האמת שאני פה רק מיום ראשון, היום יום רביעי. אני כבר משתגעת, אני כאילו, אמנם אין הסגר במדינה, אבל כמו שכבר אמרתי, אני נמנעת מלצאת מהבית, אני חושבת שכולם צריכים לעשות את זה, באמת להימנע מלצאת למקומות, זה מרתיח אותי כשאני רואה אנשים מבלים בחוף ים, מטיילים להם כאילו בפארקים, במקומות עם מלא אנשים, אני באמת לא מבינה כאילו, מה נראה לכם? זה לא חופש. צאו מהסרט שזה חופש, זה לא חופש, זה מצב חירום במדינה שבעיניי צריך לקחת קצת יותר ברצינות. לא משנה לענייננו, זה כבר יום רביעי ואני מרגישה כבר שאני משתגעת בבית, אני באמת חייבת להתחיל, אני רוצה להתחיל לעשות קצת כושר, דברים כאלה, כי אני לא עושה את זה ואני מרגישה שזה משפיע עליי לא טוב, כי אני רק אוכלת כל היום ורואה סדרות. היום בבוקר כבר התחילו לעלות לנו תכנים מהלימודים, אז ישבתי ולמדתי איזה שעה וחצי כזה. השיעורים יותר קצרים, אין מה לעשות, אז זה די נחמד האמת. אני פשוט יושבת, מסכמת עם עצמי, וזהו, עכשיו אני גם אלך להתקלח. אני חייבת להוריד ממני את הפיג'מה הזאת, כי אני כבר מרגישה מגעיל. אני אשים בגדים כזה נורמליים, להרגיש קצת יותר טוב עם עצמי. אני חושבת שלפעמים זה ממש עוזר. אפילו לשים ג'ינס שריג, להיות בבית ככה, כאילו זה עוזר לאווירה. והחלטתי שאני עושה הגרלה בעמוד אינסטגרם שלי נראה לי, שכמובן גם אתן יכולות להשתתף, פשוט תצטרכו לעקוב אחריי באינסטגרם, כי נראה לי זה נחמד כזה לעודד את העוקבות שלי בתקופה שהיא לא קלה, תקופה לא כיפית, כאילו כולם בבית בבסה. אז אני אראה לכם את הדברים, בדיוק הכנתי כזה את הדברים שאני רוצה להגריל, אז אני אראה לכם, וכמובן שתלכו להשתתף, זה ממש ממש שווה, ובא לי שתשתתפו ושמישהי מכן תזכה ותהנה מזה. אז באמת זה ככה הדברים שאני מגרילה. יש פה איפורון לשפתיים של גולדן רוז, מסקרה ששמעתי עליה ביקורות מעולות של לוריאל, בוסם חדש של סבון, כמובן שהכל חדש, עם הניחוח ווייט טי שמאוד מאוד אהבתי. יש פה פילינג לפנים של גרניאר, יש פה קרם ידיים של סבון, קרם רגליים של סבון, שבכללי סבון זה חברה מעולה, אז רק מהדברים של סבון שיש פה אני הייתי שמחה לזכות בזה. יש פה פילינג גוף של סבון, אודם של חברת קרליין, שני לקים, אחד של OPI ואחד של מורגן טיילור, שזה שני חברות מאוד מאוד טובות, ומרכך לשיער של עמיקה. אז אני ממש ממש מקווה שאתן תאהבו את ההגרלה הזו ותשתתפו. אני מחכה ככה באמת שתבואו לפוסט באינסטגרם ותירשמו. וזהו, אני נראה לי עכשיו אלך להתקלח, פשוט בשביל ההרגשה הטובה. אני אעשה אולי, כן, אני אשטוף את הפנים. אתם יודעות מה? אני אלך להתקלח ואז אנחנו נשטוף את הפנים, נשים קצת קרמים, נעשה את זה ביחד. אז אני הולכת להתקלח ואני כבר חוזרת. אז סיימתי להתקלח, כמו שאפשר לראות. כן, שמתי, לא רואים, הנה, רגע. שמתי חולצה שהיא לא פיג'מה, סתם בשביל ההרגשה הכללית הטובה יותר. עוד מעט אני אמבש את השיער, נסתרק רגע לפני, ואני אשטוף את הפנים. אני לא הבאתי את כל הדברים שלי, אני הבאתי רק את הקרם פנים שלי של פרומיס,
ולא הבאתי את הסרום שאני משתמשת בו והסבון, כי חשבתי שאני באה באמת לכמה ימים. סבון אמרתי אני אשתמש במה שיש פה, ורק הקרם באמת שזה יותר חשוב לי לקחתי איתי, ובסוף כנראה שאני אשאר פה יותר זמן ממה שתכננתי, אז אני אבקש מיטל שיביא לי את כל הדברים שאני צריכה. הגעתי מסיריפור שלי, שכחתי שזה הדבר הכי גרוע. אני לא מתאפרת בבית, אבל יש מצב שאני ארצה לצלם לכם סרטון או דברים כאלה, ואני כן ארצה להתאפר, ואני שונאת להוריד איפור, לא היה מסיריפור שלי, ובדרך כלל אני לא שוכחת אותו, ושכחתי. אז כן, אספתי את השיער, אני מקווה שהתאורה בסדר, ואני אנקה עכשיו את הפנים עם פילינג שמצאתי פה אצל אמא שלי במקלחת. זה פילינג של סקארה, לא ניסיתי אותו. כתוב על סבון פילינג לניפוי הפנים, בתוספת קמומיל, שמן קוקוס ומינרלים של ים המלח. יש לו ריח ממש ממש טוב. האמת שהוא מרגיש ממש נחמד, הריח שלו מצוין. הפילינג מרגישים את ממש את הכדורים, אז אני אוהבת את זה, אני מרגישה שזה מנקה לי את הפנים. זהו, אז באמת אפשר לראות שסיבנתי טוב טוב את הפנים, ועכשיו אני אוריד את זה בעדינות, אני אשטוף עם מים. עכשיו פילינג הוא קצת מגרה את האור לפעמים, אז אני שוטפת עם מים קרים. עכשיו אחרי שניגבתי את הפנים בעדינות, אני שמה מהקרם פנים שלי של פרומיס. זהו, סיימתי עם הקרם פנים, ובאמת שזו הרגשה מה זה כיפית ומרעננת ככה, מן הסתם להתקלח, אבל לשטוף פנים, לשים קרם, אולי לשים איזה מסכה, מחר אני אשים אותו מסכה, אתמול שמתי, אז אני אשים מחר עוד פעם. באמת אל תשכחו לא להזניח את עצמכם, זה מאוד מאוד קל להזניח את עצמנו, גם אני עושה את זה. לצערי, כשאנחנו בבית כל היום, ואתה נכנס למין לופ כזה מגעיל של שגרה של לקום בבוקר, להימרח עד שאתה אוכל, או איזה סדרה פה או שם, אז תעשו את הפאוז הזה בשביל עצמכם. אני גם ממש מתכוונת ממחר לקחת את עצמי בידיים ולעשות קצת כושר בבית, בין אם זה מתיחות, טיפה אירובי, להפעיל יוטיוב, באמת הכי פשוט, ופשוט להתאמן טיפה, להזיז את הגוף, כי אנחנו לא יודעים כמה זמן התקופה הזאת תימשך, שאנחנו נהיה בבית, בהסגר. אני אישית לא מתכוונת לצאת מהבית כל עוד המצב לא נרגע, אז אני צריכה באמת למצוא דרכים להעסיק את עצמי. אז באמת אל תשכחו להתפנק, זה טוב לנפש, זה מאוד משפיע לנו על הנפש, המצב על החוץ הזה, זה עושה לנו מצב נפשי לא תמיד הכי טוב, אז פעם ביום חוט הפאוז, חצי שעה, שעה לעצמכם, כמה שיותר יותר טוב, ותתפנקו. אני נראה לי אלך להכין עכשיו ארוחת צהריים, אז אנחנו ניפגש עוד מעט.